לברכה, לעילוי נשמת הרב חיים קניאבסקי, זכר צדיק קדוש לברכה, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. נדבר עוד הלכה בעניין של הדלקת נרות שבת. הזמן של הדלקת נרות שבת זה רק מזמן פלג המנחה. פלג המנחה זה בשעות זמניות, שעה ורבע לפני השקיעה, בערך לפי הזמנים של השעות שלנו עכשיו, בסביבות 6:15, 6:10, 6:15, בערך זה הזמן. יש גם בזמן של פלג המנחה, יש כמה שיטות בזה, לפי מה מחשבים, האם מחשבים את השעות זמניות, מעלות השחר או מנץ החמה, לפי מה מחשבים. על כל פנים, פחות או יותר, זה בין הזמן הזה שמ-10 ל-6, עד 6:10, 6:15, זה הזמן של הדלקת נרות. אי אפשר להקדים. גם אדם רוצה להקדים, לא יכול להקדים. יש בזה כמה טעמים. דבר אחד פשוט מאוד, הגמרא אומרת, שרגא בתיה רמא יהנינא. פירוש הדבר, אדם מדליק נרות שבת בשתיים בצהריים. יש תועלת למישהו בזה? מישהו נהנה מהאור הזה? יש שמש, שמש זורחת, אין משמעות בהדלקה הזו. כל המטרה של הדלקת הנרות זה מקום שיש חושך, להאיר את המקום. אז אין עניין להדליק. גם מי שהדליק קודם, ההדלקה אולי יצא בידי חובה. הברכה שהוא בירך זו ברכה לבטלה. זמן הדלקת הנרות זה אך ורק הזמן הכי מוקדם, זה מפלג המנחה. ברגע שאדם מדליק בפלג המנחה, צריך לדעת שמאותו רגע זה קבלת שבת. אסור לו לעשות שום מלאכה, זאת אומרת, האישה שהדליקה, אסור לעשות מלאכה. למעשה, לא נוהגים, מי שיש לו אפשרות באמת להקדים, בפרט בקיץ, זה לא כל כך קשה לקבל שבת בזמן פלג המנחה. לא כל כך קשה. בחורף זה יותר קשה. בקיץ, אדם מקבל שבת בשעה 6:15. לא קרה שום דבר. אדם שרוצה להתפעם מנחה, פעם מנחה מוקדם, יכול להתפעם מנחה ב-1:20, פעם מנחה, אחר כך יעשה את כל ההכנות שלו לשבת, עד 6:15. 6:15 ידליק נרות שבת. אם הוא לא מדליק, אשתו מדליקה, יכול גם לקבל שבת. יגיד, הרי אני מקבל על עצמי תוספת קדושת השבת, ואני פורש ממלאכה. לבית הכנסת, שילך, שמתחילים ערבית. אתם מתחילים ערבית, מתחילים קבלת שבת, כמה דקות לפני השקיעה, ילך לבית הכנסת, כמה דקות לפני השקיעה. כמה שאדם הוסיף מחול על הקודש, זה דבר גדול מאוד. אבל למעשה מה שבלוחות בדרך כלל כתוב את הזמנים, זה 20 דקות לפני השקיעה. יש כאלה מקומות, בירושלים, היו כמה כאלה בכמה קהילות, מקובל, שהם מדליקים 40 דקות לפני השקיעה. 40 דקות לפני השקיעה, לפי השעון שלנו, זה ב-20:07. גם כן, זה לא מוקדם. יש לפעמים אנשים שגם אם תגיד להם שהשקיעה תהיה ב-22:00, עד 22:00 עדיין יהיה נעימה לעשות. תמיד יש את הדברים של הרגע האחרון, מחכים לרגע האחרון. לא משנה קיץ, חורף, לא משנה שבחורף הוא הסתדר, כבר ב-16:00 הוא קיבל שבת, עכשיו כניסת שבת ב-19:00, אז יש לו בשלוש שעות האלה עדיין יש לו מה לעשות. כן, אבל צריך לדעת כמה שיותר להזדרז, להקדים את השבת, זה דבר גדול מאוד.